טוב, ערב טוב. אנחנו שוב בפרשת השבוע, פרשת תולדות. לי קוראים הרב שרגא זלמנוב, אני אחראי על בית חב"ד במיין סטריט וקווינס, והשיעור היום מוקדש לידיד שלנו, פנחס יוסף שפוכובסקי, שיהיה לו הצלחה בחיים. אמן. ובלימודים. אמן. ושנראה אותו פורח וגודל להכי הטוב שיכול להיות. טוב, הפרשה היא מלאה, אבל אנחנו נתייחס לנקודה אחת. אחד הנושאים המרכזיים של הפרשה זה סיפור של הברכות שיצחק רוצה לתת לעשיו, ורבקה בטריק מעבירה את זה ליעקב, ודרך יעקב לעשיו. השאלה היא, מה, יצחק לא ידע שמי זה עשיו? הרי כתוב במפורש שהוא הרגיש, ברגע שיעקב נכנס, הוא ישר הרגיש שזה מישהו אחר, זה לא עשיו. הוא ידע, כי שם השם שגור בפיו היה רק אצל יעקב, לא אצל עשיו. אז מה היה הרעיון של יצחק לברך את עשיו? אומרים חז"ל שיצחק הסתכל בעשיו, אחד הסברים, שיצחק הסתכל בעשיו וראה את הגדולה שיש תמון בתוכו. כמו שאנחנו רואים בסוף הדרך, בתקופת התלמוד, אומרים חז"ל, רוב התלמידי חכמים הגדולים בתלמוד, או חלק גדול מהם, יצאו מנצר לעשיו, גרים שהתגיירו מעשיו, לא מישמעאל, אלא מעשיו. כמו רבי עקיבא, כמו רב מאיר בלנס, כמו אבטליון, יש רשימה שלמה של תלמידי חכמים שהיו גדולי תורה שיצאו מעשיו. ואת זה יצחק רצה לגלות ולהוציא במה שמוכבא אצל עשיו, דרך הברכות. מה זה מלמד אותנו? גם אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על דברים, לפעמים אנחנו רואים משהו, ונראה לנו ש... מה זה? זה בדיוק הפוך מתורה, זה פרא אדם, זה דבר שלא קשור לתורה, זה אדם שלא מתנהג לפי דרך התורה. אבל מה האמת? האמת היא שבעצם בתוך זה תמון הכי הרבה של התורה. איך שחז"ל אומרים, הווה דן כל אדם לקו זכות. תסתכל אצל כל יהודי את הקו זכות שיש בתוכו, את העומק שיש בו ואת היכולת שאתה יכול לגלות בתוכו, כל אחד בעצמו ואחרי זה באחרים, שכולנו יכולים להיות ולגלות את העומק שיש בתוכנו ולקחת את הרע הזה שנראה לנו רע ונהפוך אותו לטוב. וכשנעשה את זה, אין שאלה שנזכה להיכנס לחודש כסלו, שזה מה שהשבת הזו כבר נכנס לחודש כסלו, חודש שמסמל את הגאולה, שנזכה לגאולה האמיתית והשלמה, אמן. עם משיח צדקנו בקרוב ממש. אמן.